אז איך עושים סלט? צילמתי את זה לפי בקשתו של אלי. לוקחים שום. אנחנו נתחיל מהרוטב. לוקחים שום. מקלפים אותו. ברגע שדופקים את השום בצורה כזאת, אפשר לקלף אותו גם בקלות יחסית. את השום מקולף קודשים. איך מנקים את המכשיר? פשוט בדפיקות כאלה. אני לא מסתפק שהשום קטוש בצורה כזאת, אני קוטש אותו יותר. איך? מוסיף מלח גס עם עלי. המכתש כבר מזמן איננו אצלי. עם עלי אני עושה ממנו ממרח. מוסיף שמן. אל תנסו לראות איזה שמן, כי זה לא האריזה המקורית של השמן שלי. לימון מוסיף המון. מוסיף תרבין מסוים לרוטב. אני משתמש ברוטב שאני קונה אותו בדרך כלל בשוק, הוא מכיל זאטר, סומסום, גרעיני חמניות ועוד כל מיני שטויות שאני בעצמי לא יודע מה הם. זה משביח את הטעם של הסלט. סמוך מאוד לידיים. עגבניות. פטרוזיליה. בצל, את הבצל אני אוהב דק, אז עלי בייבי.
טוב, מה שאנחנו רואים זה את הסלט, את הלי בייבי, את הרוטב, ואת הלכלוך שהשארתי פה. זהו, בעצם אפשר להגיד שהסלט מוכן, נשאר רק לערבר אותו וזהו. ונקות כמובן את כל הבלגן שעשיתי.